Israel, Am Israel, Am Israel, Chai! בשביל אוקטובר הופצנו בבוקר לקראת צהריים לתעסוקה, ומאז במשך 150 וכמה ימים אנחנו תופסים קו ומצאים משימות שמוטלות עלינו על ידי הכתיבה והאוגדה, וזה המקום הנכון והראוי לסיים תקופה כזו. כל מי שעומד כאן היום במדים ובלבוש אזרחי, כולנו התגייסנו. גם במקרן הכותל המערבי, הסמל הנצחי של הקשר בין עם ישראל לארצו. אני מאוד מתרגשת להיות פה בכותל, גם עם כל החבר'ה שלצידי. עברנו ביחד חצי שנה לא פשוטה. אין סיום יותר מרגש מזה. נמצאים עם הראש למעלה, מלאי גאווה על כל התקופה הזאת שעברנו עכשיו. תודה על המסירות. תודה על כל כך הרבה זמן שנתתם לביטחון מדינת ישראל. תודה על זה שאתם כאן כדי להגן על ארץ ישראל. ועל עם ישראל. בסיום תעסוקה פה, כשאתה מחזיק נשק ביד אחת ודגל ישראל ביד השנייה, הדבר הכי מרשים שיש. אנחנו לא סיימנו שום דבר, בסוף תקראו לנו שבוע הבא או מחר, אנחנו נגיע. החטופים והחטופות עדיין בשבי חמאס, ואלפי משפחות מהדרום ומהצפון עדיין מפונים מביתם. נלחמנו עד כאן ולא נעצור. כאזרחים, כחיילים, נתייצב לאן ומתי שנקרא. נבצע את מה שידרש. אחרי כל הזמן הזה ואחרי מה שעברנו, בכל זאת היה חשוב לנו להגיע לכאן ולסיים כאן. גם כשאני נלחם בכל מקום שלא יהיה, אני לוחם של ירושלים, מקום של בית המקדש, למען החלום של כולנו.